דפוס נאי, אני בועז, מנכ"ל החברה. העסק היה משנת 74, דור שני, מנוהל על ידי הבנים. העסק מתמחה בעיקר בתחום האריזות, לתחום הקוסמטיקה, המזון וקידום המכירות. ההתמחות שלנו היא גם בתחום הדיסקים ותחום המוזיקה, זה כל החוברות והמארזים המיוחדים של המוזיקה. בין הלקוחות שלנו זה בעיקר לקוחות מוסדיים, מסחריים, חברות גדולות, לקוחות שצריכים קידום מכירות, חברות פרסום וחברות קדם. השירות שלנו הוא מתכנון המוצר, עיצוב המוצר, לפעמים גם השינוע והלוגיסטיקה. אנחנו משרתים את כל סוגי הלקוחות, אנחנו משתדלים לתת להם שירות אישי. יש פה צוות של מנהלי תיקי לקוחות, שהם נותנים שירות ללקוח מקצועי, מלווים אותו מההתחלה עד סוף המוצר, עד המשלוח. אנחנו יודעים לקחת את הטכנולוגיה של הדפוס ממש לקצה, ולדעת להפתיע את הלקוחות במוצרים שהם שונים לגמרי מהסטנדרט שקיים בשוק. אז זה הייחודיות שלנו, על זה אנחנו קיימים, פה אנחנו מנצחים. אם אתם מחפשים פתרונות דפוס מתקדמים ומקצועיים, עם שירות אישי, אנו הכתובת מחכים לכם בדפוס מים.